נתחי עוף עם גרגירי חומוס ובטטה ברוטב אדום, מתכון שהוא תוספת נהדרת ליד אורז, פסטה, קוסקוס, מה שאתם אוהבים, בקלי קלות. נסו ותהנו בתיאבון. אני מחממת סיר. עכשיו הסיר חם, אז אני שמה שמן קנולה. כף וחצי בערך. עוד כף של שמן זית. הסיר חם, אז כמובן אני שמה עכשיו בצל אחד גדול, או אפילו יותר אם יש לכם, חתוך לקוביות קטנות. גם בטטה אחת גדולה, חתוכה לקוביות. אני מטגנת כך כמשהו 6-7 דקות, אני רוצה בצל זהוב, וכמובן שהבטטות יהיו יותר רכות, אבל לא למעוך אותם, שהם לא יהיו ככה, שהם איבדו את הצורה, אלא אני רוצה אותם עדיין שנשארו שלמות. לאחר משהו כמו 6-7 דקות, לפי הצורך. עכשיו אני מוסיפה תבלינים, אז פפריקה מתוקה, שתי כפיות, זה בחד פעמיות, זה קטן, כפיות קטנות, מי שרוצה שנשום, בבקשה, זה הזמן, פפריקה חריפה מעט, פלפל לבן שחור גרוס מעט, קורקום, גם איזה קורט, כמון, משהו כמו רבע כפית, מערבבים את הכל. אם זה יבש אפשר להוסיף טיפה של שמן שהתבלינים לא יישרפו לנו. עכשיו אני מוסיפה שתי קופסאות של חומוס מוכן לאכילה. מי שרוצה חומוס שהוא בישל, בבקשה, אין בעיה עם זה. כל קופסה 550 גרם, 300 נקי לאחר סינון, אז יש פה 600 גרם של גרגירי חומוס, אפשר מכפול, שכמובן בישלתם. עכשיו אני מוסיפה נתחי עוף, יש לי כאן משהו כמו כקילו של חזה עוף שחתכתי כך לקוביות, למקלות יותר נכון. אם יש עוד איזה תבלין שאתם אוהבים, אתם יכולים להוסיף. אז כך אני מערבבת משהו כמו כשתי דקות, אני רוצה שהעוף שלי יקבל סגירה, הוא יותר ילבין. אז מדי פעם לערבב כדי שהעוף לא ידבק לכם לתחתית הסיר. משהו כ2-3 דקות. לאחר כ3 דקות העוף שלנו כבר ילבין, הוא פשוט נסגר כדי שהוא לא יתייבש. עכשיו אני מוסיפה מים, אז תוסיפו המים חמים שזה יקצר תהליך, או פשוט מי ברז. אני מילאתי כך את הקופסה. אני אוסיף עוד מים שזה יגיע עד
גובה של התבשיל עצמו, לא צריך יותר. אז יצאו שני קופסאות כאלה. כמובן מלח שלא צריך לשכוח, ככפית פה נראה לי, כפית שטוחה, תמיד אפשר להוסיף. זהו, להביא לידי רתיחה. עוד אני מוסיפה תרכיז עגבניות, בערך משהו כמו כף קדושה, או שאתם רוצים יותר אתם מוסיפים. זהו, לערבב. אנחנו מבשלים משהו כ-5 דקות פחות, עד שהעוף שלנו מוכן מבפנים. אתם יכולים להגיש את זה עם קוסקוס, פירה, אורז, ככה בכיף, ליד פסטה, מה שאתם אוהבים. אז ניתן את זה כ-5 דקות של רתיחה. אפשר לחסות מי שרוצה, לא חייבים. זהו, לאחר כ-5 דקות של בישול, הכל כבר מוכן וכיפי. אז אני מוסיפה קצת תסבי טיבול, יש לי כאן קצת פטרוזיליה קצוצה שחתכתי. אתם יכולים יותר אם אתם אוהבים. זהו, יש תוספת נהדרת, ליד פסטה, אורז, מה שאתם אוהבים. נתחי עוף עם גרגירי חומוס ובטטה, עם בצל, ברוטב עגבניות. תנו בתיאבון. נתחי עוף עם גרגירי חומוס, בטטות, תבלינים ורוטב עגבניות. יש לכם מנה טעימה שניתן להגיש על פסטה, קוסקוס, אורז, מה שתחליטו. בקלי קלות, מנה טעימה ומשביעה. נסו ותהנו בתיאבון.